שלום לכולם, שמי גלעד ובסרטון הזה אני אתן חצי שעה של מדיטציה מודרכת. אפשר לקרוא לזה מדיטציה למתחילים, למרות ש מדיטציה היא תמיד מתחילה. גם מי שמתרגל מדיטציה הרבה מאוד זמן, כל סשן של מדיטציה רשמי, כל ישיבה של מדיטציה היא יכולה להפתיע, יכולה ללמד דברים חדשים. אבל כדי לעשות את זה יותר רשמי, בואו נקרא לזה מדיטציה למתחילים. זה בעיקר אומר שגם אם מישהו אף פעם לא שמע את המילה מדיטציה, או אף פעם לא באמת תרגל מדיטציה, הסרטון הזה יתאים גם לו. הוא מתחיל, הוא יתחיל ממקום ראשוני שלא דורש איזשהו ידע קודם. אני רוצה לדבר כמה דקות לפני שנתחיל על מה זה מדיטציה. מה זה מדיטציה? מדיטציה היא משהו שאנחנו עושים בצורה יזומה בשביל לעזור לעצמנו בחיים. מדיטציה היא משהו שאנחנו עושים בצורה יזומה, שמשפר לנו את המצב רוח, שמגביר בנו את השלווה, שמגביר בנו את השמחה, שמחזק אותנו מאוד מבחינה נפשית ומבחינה רוחנית. מדיטציה היא דבר שעוזר לנו להתמודד עם החיים, יכול לתת לנו מענה למצבים שונים בחיים שבלי מדיטציה אנחנו עלולים לצאת בהם מאיזון, אם זה שלילי או אם זה חיובי. מדיטציה היא דבר מאוד מאוד מומלץ. אפשר לדבר על מדיטציה באמת מאינסוף כיוונים ואינסוף פעמים. בכל פעם זה יכול להישמע שונה, אך בסופו של דבר אנחנו זה כל פעם אותו אנחנו. אני זה כל פעם אותו אני, והמדיטציה, איך שלא נדבר עליה,
בסופו של דבר היא תמיד באה לעזור לי כאני. מדיטציה היא דבר מאוד מתפתח. מי שמתרגל מדיטציה, יגלה שגם אם התחלנו עם טכניקה מסוימת, או גם אם התחלנו על פי לימוד של מורה מסוים, החוכמה שלנו מתפתחת, יכולת ההבחנה שלנו מתפתחת ומתחדדת, והתרגול של המדיטציה הוא מאוד מאוד דינמי. אפשר להגיד הרבה דברים כמו הדבר הכי חשוב במדיטציה. ויש במדיטציה אין סוף של הדברים הכי חשובים במדיטציה. אז בגלל זה אני יכול להגיד, אין לי בעיה להגיד שוב ושוב, הדבר הכי חשוב במדיטציה הוא, וכל פעם זה יהיה משהו אחר, וזה בסדר, כי באמת יש אין סוף דברים הכי חשובים במדיטציה. אז הרשו לי לומר, הדבר הכי חשוב במדיטציה הוא לא להתקבע. מדיטציה חושפת בפנינו את האמת כפי שהיא. והאמת כפי שהיא היא דבר שמתגלה ומתגלה. אם נתקבע לטכניקה מסוימת או לאמונה מסוימת, והאמת כפי שהיא מתגלה ומתגלה, ופתאום נגלה שמה שתרגלתי עד עכשיו או המבנה המנטלי שהיה לי עד עכשיו פתאום דורש איזשהו סינכרון בגלל תובנות חדשות, אז חשוב מאוד להיות רכים עם זה ולתת לזה לקרות. אוקיי, עכשיו נעבור לתרגול של חצי שעה. בחצי שעה הזו אני אדבר, ינחה, ומה שאני ממליץ זה להגביר את הווליום ולשמוע, אבל עם זאת לעצום עיניים. אין צורך לצפות בסרטון, עדיף להקשיב לסרטון ופשוט לעשות מדיטציה עם הסרטון. אוקיי. אז בואו נעצום עיניים. בואו נתיישב בצורה נוחה. זה יכול להיות על כרית, על הרצפה. זה יכול להיות על כיסא. מה שחשוב, שיהיה לנו נוח. בואו נעצום עיניים.
ובואו נבדוק שהגוף שלנו רפוי. בואו נחזיק את הגוף זקוף, גב זקוף, צוואר זקוף. ועם זאת נינוח ורפוי. בואו ניתן למשקל של הגוף שלנו לשקוע, בואו ניתן לשלד, לעמוד השדרה, להחזיק את המשקל של הגוף, בלי יותר מדי עזרה מהשרירים. כמובן שהשרירים מאזנים את הגוף, אך בואו ניתן למשקל לשבת על השלד. בואו ניתן לגוף לתמוך את עצמו. אפשר להיות רגועים, גם אם יהיו רגעים של שקט בסרטון, אל דאגה, בסיום המדיטציה, אני אומר שזה סיום המדיטציה, כשאנחנו עוצמים עיניים, אנחנו חוסמים את הכניסה של כל הרשמים החיצוניים שנכנסים לתודעה שלנו דרך חוש הראייה. וזה המון. רוב הרשמים החיצוניים שנכנסים לתודעה שלנו, שאליהם אנחנו מתייחסים, נכנסים דרך חוש הראייה. כמובן שאין סוף רשמים נכנסים גם דרך שאר החושים, ובונים תמונה של מציאות. אבל לחוש הראייה יש תפקיד גדול מאוד בבנייה האינסופית של תמונת המציאות שעל פיה אנחנו חיים. וכשאנחנו עוצמים עיניים, אנחנו מנטרלים את הכניסה הזו. ובזכות זה שאנחנו מנטרלים את הכניסה של הרשמים החיצוניים, אנחנו נחשפים באופן הרבה יותר משמעותי לקיומם של הרשמים הפנימיים. בוא ניקח כמה נשימות עמוקות. כשאנחנו נרגעים לרגע ולוקחים כמה נשימות עמוקות,
הוא סוג של מתחילים מחדש. בוא נהיה רכים עם עצמנו. בואו לא נרצה כלום. יש בתוך עצמנו ים גואה וסוער של התרחשויות. מבחינה תודעתית, ההתרחשויות האלה באות לידי ביטוי כמחשבות. כל הפעילות התודעתית נתפסת על ידינו כמחשבות. בואו לרגע לא נרצה כלום. אל דאגה, בסיום המדיטציה, כשנפתח עיניים ונחזור לפעילות, כל מה שרצינו לפני נרצה אותו גם אחרי. שום דבר לא ילך לאיבוד. אין שום דבר שאנחנו צריכים לשמר, לשמור, לאחוז. גם אם נשחרר, כל מה שיש לו משמעות יישאר שם. בדרך כלל כל האנרגיה התודעתית שלנו מתגלה אלינו דרך הדברים שאנחנו רוצים. דרך הדברים שאנחנו רוצים מהעתיד. דרך הדברים שהיינו רוצים מהעבר, שרצינו. בואו לרגע ננסה להרגיש ולחוות את החוויה הקיומית שבמילא מתרחשת כל הזמן. בלי לרצות כלום. בואו רק נחווה. זה אומר בעצם שאנחנו סוג של יושבים מהצד בתוך השדה הענק הזה של החיים שלנו, של החוויה שלנו, שבדרך כלל אנחנו השחקן המרכזי בו.
בואו לרגע נהפך להיות דווקא הקהל במקום השחקן. בתוך השדה הענק הזה שמשתנה כל הזמן, בואו נחפש איזה סלע קטן ונוח ונתיישב עליו. ונראה מה בעצם קורה שם בכל השדה הענק הזה שהוא החיים שלנו והחוויה שלנו. בואו לרגע נרשה לעצמנו להיות פסיביים. בואו לא נהיה פעילים, רק נשב ונתבונן. אם תשימו לב, ברגע שאנחנו יושבים ומתבוננים על מה שקורה, במקום להיות מה שקורה, לאט לאט כל ההתרחשות הופכת להיות רגועה יותר. כל ההתרחשות טיפה מעטה. זה כמו מדורה. אם אנחנו הפעיל, אנחנו כל הזמן זורקים למדורה עוד גזע ועוד גזע, ושומרים אותה בוערת ומגבירים אותה, מסדרים אותה, משנים אותה. אם אנחנו יושבים מהצד ורק מתבוננים בה, אין אף אחד שמוסיף גזעים, האש לאט לאט נרגעת, לאט לאט פוחתת, משהו הופך להיות פחות אינטנסיבי. בואו לאט לאט ננסה לרכז את התודעה שלנו שתופס את הכל בבת אחת. בואו לאט לאט ננסה לרכז אותה באופן כזה שתנסה לבחון מהן תחושות הגוף שלנו שקורות עכשיו. אנחנו חיבור של גוף ונפש.
הנפש זה הדעת, התודעה, המחשבות. הגוף זה הכלי שמאפשר את הנפש. בואו לאט לאט ננסה לאסוף את הנפש שלנו מכל השטחים שהיא מפוזרת בהם, בצורה כזו שתתבונן בגוף בצורה הכי פשוטה וישירה, מיידית ואמינה. בואו נתרכז בדבר היחיד שיש לנו בקיום שלנו, שהוא יד ראשונה, התחושות שלנו. מחשבה או ידיעה תמיד יכולה להיות נכונה או לא נכונה, מבוססת על מציאות, מבוססת על דמיון, אבל לא כך התחושות. התחושות הן תמיד נכונות. אף אחד לא יכול להגיד לנו מה התחושות שאנחנו חשים בגוף. אם אנחנו חשים תחושה מסוימת, אף אחד לא יכול להגיד לנו שאנחנו לא חשים את התחושה הזו, שאנחנו טועים. התחושות של הגוף שלנו זו האמת היסודית הקיימת תמיד, היחידה שקיימת כל הזמן. נשארו לנו לישיבה הזו עוד כ-10 דקות. ובואו ב-10 דקות האלה נמקד את המדיטציה שלנו עוד יותר. בואו נרכז את התודעה שלנו ונתבונן בתחושה של יד ימין, מהכתף למעלה ועד לקצות האצבעות. בואו נרכז את התודעה שלנו לתחושות שקיימות כרגע ביד ימין, מהכתף למעלה, דרך הזרוע, המרפק, האמה, שורש כף היד, כף היד, האצבעות,
ועד קצה האצבעות. בואו ננעל את התודעה שלנו, את ההכרה שלנו, באופן כזה שתתבונן אך ורק ביד ימין שלנו. טבע התודעה שלנו ולהתרוצץ ממקום למקום, לחשוב על זה ולחשוב על זה, הכל בסדר. בכל פעם שאנחנו מוצאים את עצמנו לא מתבוננים בתחושות של יד ימין, בואו לרגע נרגע, לרגע נחייך לעצמנו חיוך פנימי או חיצוני, לרגע נרשה לעצמנו לסלוח לעצמנו, ונאסוף חזרה לאט לאט וברכות את התודעה שלנו, ונחזיר אותה להתבונן בתחושות שיש לנו עכשיו ביד ימין. אם קשה לנו להתבונן ביד כולה, אפשר לצמצם את השטח שבו אנחנו בודקים את התחושות לשטח קטן יותר, בערך בגודל של כף יד, ולעבור על יד ימין פיסה אחר פיסה, אזור אחר אזור, מהכתף אל הזרוע, אל המרפק, אל האמה, אל שורש כף היד, אל מרכז כף היד, אל האצבעות, להישאר ברמת התחושה הגופנית בלבד. וכעת לאט לאט בואו נרכז את התודעה שלנו ונעביר אותה ליד שמאל. לאט לאט בעדינות, ברכות, בסבלנות, בואו ניתן לתודעה שלנו לזוז ולהתרכז ביד שמאל, ברמת
התחושה הגופנית. שלום יד שמאל. מה התחושה שיש לנו כרגע ביד שמאל? בואו נתחיל מהכתף, מהחלק העליון ביותר של היד. בואו ננוח עליו לרגע, על אזור הכתף השמאלית שלנו. מהם התחושות הגופניות שיש לנו כרגע בכתף שמאל? לאט לאט נרד לזרוע, החלק הבא של יד שמאל. בואו ננוח עליו לרגע. מה התחושות הגופניות שישנן כרגע בזרוע שמאל? ובואו נרד אל המרפק וננוח עליו לרגע. מה התחושות הגופניות במרפק שמאל? ובואו נרד לאמה השמאלית וננוח עליה לרגע. מה התחושות הגופניות שאנחנו מרגישים כרגע באמה השמאלית שלנו? ובואו לאט לאט נרד לשורש כף היד של יד שמאל. בואו לאט לאט נרד לכף היד עצמה של יד שמאל ולאצבעות של יד שמאל. מהן התחושות הגופניות שכף היד השמאלית שולחת כרגע אל התודעה שלנו? ובואו לאט לאט נפתח את התודעה שלנו שהייתה מרוכזת, נרחיב אותה באופן כזה שתעטוף את הגוף כולו. בואו לרגע נרגיש את הגוף כולו בפעם אחת. מה התחושה שיש לנו כרגע בגוף כולו?
לאט לאט ניקח נשימה עמוקה, ונפתח את העיניים. המדיטציה המודרכת של החצי שעה הסתיימה. שימו לב אם אתם מרגישים משהו קצת אחר, אם אתם טיפה יותר שקטים, אם אתם טיפה יותר מרוכזים, מפוקסים, שלווים. זה ההשפעות של המדיטציה. ככל שמתרגלים אותה יותר, ההשפעות האלה גדלות, תופסות נפח, מקבלות משמעות. וכמו כן, ככל שמתרגלים יותר, מתפתחים בתוכנו כלים שמאפשרים לנו להפעיל את אותה שלווה בצורה רצונית בכל מצב בחיים. תמיד להישאר מאוזנים, שזה אומר תמיד להישאר חכמים ושקולים. זהו להפעם. תודה שהייתם כאן. אשמח אם תירשמו לערוץ וכך תוכלו לקבל הודעות על סרטונים נוספים שבהם אני אמשיך ואנסה לתת עוד כלים הקשורים למדיטציה ולשמחה ולשלווה ולחוכמה. תודה רבה.